ברוכים הבאים לערוץ טוב, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו גם באתר וגם בכל הרשתות. איתי נמצא סא"ל במיל דודו לוי. דודו, שלום. שלום, בוקר טוב. תכף אנחנו איתך, אבל קודם כל, פרסומת קצרה. הפרשה שטלטלה את המדינה, מלחמת האחים שהושתקה. לא התפשטו הזוועות האלה, למלחמת אחים. בסדרה חדשה בערוץ טוב, פרשת טלטלנה, הסיפור האמיתי. מפם הם רצו לחסל את בגין. בחול המועד סוכות, לקבלת תזכורת להקרנת פרק הבכורה של הסדרה טלטלנה, לחצו כאן, מתחת לנגן. בימים האחרונים בעזה, אנחנו רואים ש... חמאסניקים פשוט מגיעים לגדר, פורעים שם, יורים שם לעבר הגדר, פשוט מסכנים את החיילים שלנו. וממשלת ישראל, מערכת הביטחון, לא מגיבה, לפחות בעיניים שלי, ביד אמיתית. מה דעתך על הנושא? קודם כל, דעתי, אני חושב שבכל מה שקשור למאמצים הביטחוניים של מדינת ישראל, יש פה תמונה רחבה שמי שמקבל את ההחלטות חייב לראות אותה. יש פה מאמצים מדיניים. יש פה מאמצים צבאיים, יש פה איומים צבאיים אחרים. הכי קל לבוא ולהגיד, בוא ניכנס, נפרק, ניכנס לתוך עזה, נכניס את גולן. אבל דודו, אנחנו לא רוצים עוד ברל. אנחנו לא רוצים חס וחלילה שאותו נשק יפגע בחייל שלנו. אני רואה דווקא תגובות של הצבא. התגובות שם הן מאוד מאוד סולידיות, מה שנקרא. אני לא אומרת שצריך להיכנס למבצע על דבר כזה. אבל צריך להתייחס לזה בהתאם כשיש סכנה לחיילים שלנו, והרי אתה יודע איך זה עובד. כן. יש הסלמה יותר ויותר, ככל שאנחנו יותר אדישים ומכילים, זה הולך ומחמיר. למה להגיע למקומות האלה? למה מדינת ישראל לא יכולה להגיד, מי שמסכן את החיילים שלנו מקבל כדור בראש? קודם כל זה דבר נכון. מי שמסכן את החיילים שלנו, מי שמסכן את האזרחים שלנו, איתו אין שיח. השיח איתו הוא רק בין כוונות. לא צריך לדבר בכלל. זה אחד שצריך למצוא את מותו בזירה, בפיגוע, על הגדר בעזה והכל. זה נכון. בהקשר הזה, מי שהרים נשק עם אקדח, צלף שלנו צריך לבוא ולהוריד אותו, מאוד מאוד פשוט. זה לא בהקשר הזה אני בהקשר הזה אני מסכים איתך. אבל בהקשר של להסתכל שנייה אחת על תמונה קצת יותר רחבה, ולראות איך מנהלים פה מערכת מורכבת, שהיא גם מדינית וגם ביטחונית, בהמון גזרות, ואני אומר לך, הגזרות מסביב, הכל מבעבע. זה קל מאוד שנייה אחת, וצריך מי שיושב בקודקוד, שזה ראש הממשלה ושר הביטחון, צריכים להתייחס לעניין הזה בשיקולים מאוד מאוד כבדים. בעניין הטקטי, אני איתך. מחבל שבא, הרים אקדח ככה מהגדר, ירה, ניסה לשים איתם, לא צריך לקום יותר. בדרך כלל אנחנו רואים פעם אחר פעם שכשמנסים להכיל את זה, או שאומרים אנחנו לא רוצים להיכנס לאירוע גדול, הדברים מסלימים, מסלימים, ואז באמת חייבים להיכנס לאירועים גדולים יותר. אם הראשון שהיה מתקרב לגדר ומסכן את החיילים, היה מקבל כדור בראש, לא בטוח שהיה מגיע השני והשלישי. ככה הדברים מסלימים, אני חושבת שצריך לחסל את האיומים האלה, עוד בהתחלתם. אין לי ויכוח איתך בהקשר הזה. העניין הוא, את יודעת, בלקחת את זה לצד אגרסיבי קצת יותר ולהיכנס פנימה, כי יש פתרון צבאי לעזה. יש פתרון צבאי לעזה, יש לו מחירים. העניין למצוא את נקודת האיזון הנכונה ולפתור אותה, אבל בעניין הטקטי חד משמעית. דודו לוי, סא"ל במיל, תודה רבה, ממש כבוד גדול שהיית כאן איתי. תודה רבה, הכבוד הוא שלי, תודה רבה אדם. ותודה גם לכם, צופי ערוץ טוב, תמשיכו לעקוב אחרינו ברשתות, אנחנו כאן מנסים לעשות כמה שיותר טוב.